אז אנחנו ברוך השם בפרשת כי תישא, פרשת כי תישא, הגבאי היקר שלנו זה היום הולדת שלו, והיום הוא פורש, משה יושיע, ראשי תיבות מי יעלה בהר השם, זה משה יושיע ברוך השם. פרשת כי תישא כתוב במת תרום קרנם של ישראל, משה רבנו שואל את הקדוש ברוך הוא במת תרום קרנם של ישראל אחרי חטא העגל. אמר לו משה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו בכי תישא, מה זה כי תישא? ראשי תיבות, כל יום תלמד שיעור אגדה. אז עכשיו היות והוא פורש, הוא רצה שנדבר על השם שלו, על השם של משה. אז בעזרת השם זה מה שנדבר בשיעור אגדה קצר, מה זה השם של משה? איפה אנחנו פוגשים את משה? משה רבנו פוגשים אותו בתחילת ספר שמות, שם מסופר על יוכבד, אמא שלו, יוכבד בת לוי, שהיא לקחה תינוק והחביאה אותו בתיבת גומה. למה? כי פרעה גזר כל הבן הילוד, היורה תשליחו וכל הבת תחיון, אז היא לקחה והחביאה אותו, וברוך השם, אחרי שהגיע הזמן, שחשבו, הרי היא ילדה לפני הזמן, היא, ברוך השם, משה רבנו היה פג, הוא נולד בחודש השישי, אז היא החביאה אותו כמה חודשים, אחרי זה שמה אותו בתיבה על סוף, ומי יורדת באותו יום? לא אומרים בתיה, על פי ספר דברי הימים, קוראים לה ביתיה, זה הדיוק, עם חיריק, ביתיה, לא בתיה, ככה כתוב. והיא מוצאת את התיבה, והיא מושאת אותה מן המים, כשהיא ראתה בפנים תינוק בוכה, אז היא אמרה, ניסתה להעניק אותו בכל מיני דרכים, לא הלך, מסרה אותו למנקת עברייה. אחרי שהוא גדל אצל המנקת, מי הייתה המנקת שלו? אמא שלו בכבודה ובעצמה, ימצא אותו בת פרעה לבן, וקרא את שמו משה. למה קראו לו משה? כי מן המים השיתיהו. משה רבנו, זה המשה שאנחנו מכירים, זה אותו משה רבנו שהוא גאל את עם ישראל, הביא אותם למעמד קבלת התורה והכל. השאלה המתבקשת, משה זה שם עברי או זה שם מצרי או זה שם לועזי? היא קרא לו, ביתיה, לפני הגיור, אחרי הגיור, קרא לו, אבל היא קרא לו, זה שם מצרי או שם עברי? אז שימו לב איזה יופי מפרשים את זה המפרשים. קודם כל, כשאנחנו מסתכלים על לשון הקודש, כשאנחנו מסתכלים על השם של משה, אז יש לו בסיס של משיעה. משיעה מהמים, מה שמיד לכאורה שזה שם עברי, נכון? זה נראה שם עברי, אבל מצד שני, מה לה לבתיה שהיא בת פרעה, היא ולשפה העברית, מאיפה היא יודעת את השפה העברית? אז שימו לב כמה הסברים. קודם כל, לפי דעה אחת, היא דיברה עברית. השם משה זה שם בעברית, ומאיפה היא ידעה עברית? אז דעת הזקנים מבעלי התוספות אמרו, כשבאו הנשים העבריות למצרים, אז כבר הם דיברו עברית, אז גם בתיה, בת פרעה, היא למדה את השפה העברית, וככה היא ידעה איך לקרוא לו. כמו שמצאנו על פרעה, שאיך הוא קרא ליוסף, הוא קרא לו צפנת פענח. זה גם בעברית, היא למדה את השפה העברית. ומסתבר גם שזה לא היה סתם לימוד של השפה העברית. למה? כי בתיה, בת פרעה, היא רצתה להתאר מגילולי אביה, היא רצתה להתגייר, והתהליך האחרון של הגירות מה היה? היה טבילה במקווה, איפה היא טבלה? היא ירדה לנער, ליאור, בדיוק באותו יום שהיא משתה את משה רבנו, היא ירדה כדי לטבול מגילולי בית אביה. אז כל השייכות הזאת לשפה העברית של ביתיה בת פרעה, יש קשר, נו ברוך השם, יש קשר, היא רצתה לזנוח את עבודת האלין, ולחסות בצל כנפי השכינה, על פי החזקוני, שימו לב, לפירוש מפתיע, הוא אומר מי שבכלל נתן את השם הזה למשה, משה הייתה אמא שלו יוכבד, לא ביתיה, אלא יוכבד, וככה צריך לקרוא את הפסוק, מה כתוב? ויגדל הילד, ותביאו לבת פרעה, ואילה לבן, ותקרא את שמו משה, ותאמר כי מן המים השיתיהו. עכשיו תקשיבו טוב, איך החזקוני מפרש את זה, שימו לב. ויגדל הילד ותביאו, מי הביאה אותו? יוכבד, למי הביאה אותו? לבת פרעה, ואילה לבן, ותקרא, מי קרא לו? יוכבד, היא קראה את השם שלו משה, ותומר, מי אמרה? בתיה, בתיה אמרה ליוכבד, מה המשמעות של השם הזה? למה קראת לו דווקא שם של משה? אז היא אמרה לו, אז היא אמרה לבתיה, לבתיה זה מלשון משיעה ומשיכה מהמים, אז אומרת לבתיה, אם כן השם בהחלט מתאים לו, למה? כי מן המים משיתים. אז מה יוצא מהפירוש הזה של החזקוני, שמי שבאמת נתן לו את השם הייתה באמת יוכבד ולא ביתיה בת פרעה. עכשיו שימו לב לעוד דבר יפה, משה, מה זה כי מן המים השיתיהו? אם אתם תלכו, תיקחו את המילה מים ותיקחו את כל המספרים שמגיעים עד האותיות, זאת אומרת עד האות מם, תספרו א', ב', ג', ד', ה', ו', ל', מ', תעשו לכל זה גימטריה, יצא לכם 145. עד האות י', תעשו 1 ועוד 2 ועוד 3 עוד 10, יצא לכם 55, ועוד מהם עוד 145, יצא לכם 345 גימטריה של משה, כי מן המים משיתיהו, הוצאתי אותו ממש מתוך המים, תיקחו את הגימטריה הזאת, יצא לכם בדיוק מים. עכשיו המלבים כותב בשם פילון אלכסדרוני ויוסף ונתתיהו, הוא מסביר שלמילה משה יש משמעות דומה גם בעברית וגם במצרית, והמקור של המילה בעצם בהלחמה של המילה המצרית, מו זה בשפה המצרית זה מים, וסה זה משיכה וחילוץ. אז זאת אומרת שאפשר להבין שהיא כאילו משכה אותו, חילצה אותו מתוך המים.
ובאמת המשמעות היא גם נכונה בעברית, כי משו אותו מתוך המים. אז אפשר להשתמש בשם של משה גם בשפה העברית וגם בשפה המצרית. איבן עזרא כותב שבכלל בתיה קרא למשה בשם מצרי, שהתורה לא כותבת אותו, בעוד השם משה בעצם התרגום העברי של משה בעצם זה תרגום עברי לשפה שהיא נתנה לו במצרית. ואומר איבן עזרא בכלל השם המצרי שלו היה מוניס, מוניוס, זה היה השם שלו, זה השם שלו. מוניוס בעברית זה משה. זה הפירוש. הרלב"א כותב שהקדוש ברוך הוא נתן בליבה שתדע את שמו הראוי לו. בת פרעה זכתה שגם הקדוש ברוך הוא ישתמש בשם הזה. למה? בזכות הנס שנעשה למשה שהיא משתה אותו מהמים. אלשיך הקדוש כותב, כשהיא משתה אותו מהמים והיא אמרה מילדי העברים זה, רצתה בת פרעה לקרוא לו על שם המאורע בלשון העברי. עכשיו היא לא יודע איך לקרוא לו. איך אומרים את זה בעברית? היא מסרה אותו לאמא שלו שתניק אותו ותגדל אותו בשנים הראשונות שלו, וכשגדל משה ותביאהו אמו לבת פרעה, היא לימדה אותה, ואז ותקרא שמו משה. אמו לא קראה לו שם בלידתו או סמוך להצלתו ומשיעתו מהמים. לא, זה לא היה ממתי שהוא נולד או שמשו אותו, אלא אחרי שנים רבות שהביאה אותו לבת פרעה. ככה כותב אלשיך הקדוש. אור החיים הקדוש כותב שהיא קראה לו באופן סתמי בשם משה, ובמקביל הכתוב מודיע לנו את משמעות השם על שם שמשתה אותו מהמים. אור החיים הקדוש אומר, היא בצורה סתמית לחלוטין, היא קראה לו משה. הרש"ר הירש כותב שפרעה, בת פרעה התייעצה עם אמא שלו בנתינת השם, וההתייעצות הזאת היא בעצם מראה על אצילות הנפש שיש לה לביתיה בת פרעה. היא לא רצה לתת את השם סתם, אז היא התייעצה עם אמא שלו. ובילקוט שמעוני, וזה מה שמסיים את כל העניין של השמות, יש שם כתוב שלמשה היו 10 שמות, לא היה לו שם אחד, היה לו ירד, היה לו כל מיני שמות, טוביה היה לו, ותסתכלו ברחבי התנ"ך, השמות האלה ניתנו לו על ידי הקדוש ברוך הוא, על ידי ההורים שלו, על ידי השבט שלו, על ידי כל עם ישראל כולו. למרות זאת, השם המובהק של משה רבנו הוא דווקא משה. למה? כי זה מנציח את המסירות נפש של מי? של ביתיה. היא הייתה הבת של פרעה, והוא גזר כל הבן הילוד היורת השליחו, היא הסתכנה במוות, אבא שלה יכל להרוג אותה, מה את מצילה ילדים? ובגלל המסירות נפש שלה, הקדוש ברוך הוא בחר דווקא בשם הזה שהיא נתנה, ולא בתשע שמות הנוספים. למה קראו לו רבנו? למה לא רבנו משה? איך אנחנו קוראים לכולם? רבנו מאיר, רבי שמעון בר יוחאי, הרב הזה והרב הזה. פה אנחנו רואים את הרבנו בא אחרי משה. למה לא רבנו משה? אז הבן איש חי כותב, שהוא נקרא בשם משה, על שם שמשה אותנו ממצרים. כי מה שנמשה מן המים, היה צריך לקרוא, לא היה צריך לקרוא לו משה, אלא היה צריך לקרוא לו משוי, לא משה, היה צריך לקרוא לו משוי. אז למה קוראים לו משה? כי הוא מוציא אותנו מכור הברזל, הוא משה את עם ישראל ממצרים, ולכן קראו לו משה. ככה כותב הבן איש חי. והוא כותב עוד שכל הצדיקים שהיו רבם של ישראל ומזכירים שמותיהם בשם רבי, לדוגמה הרבי מלובלין שלימד אותנו תורה ויראת שמיים, הרבי קודם ללובלין, אבל משה רבנו שהוציא אותנו ממצרים, הוא עדיין לא לימד אותנו תורה ועוד לא היינו לעם ישראל, קודם כל הוא הציל אותנו משעבוד, הוא קודם כל היה משה, ולאחר מכן הוא היה רבנו. ככה כותב הבן איש חי. עכשיו, והדבר האחרון, הסמיכת חכמים כותב, שעל פי מה שכתב השל"ה הקדוש, שכל חכמי ישראל הייתה התורה לפני השמות שלהם. זאת אומרת, הם נולדו לאחר מתן תורה. כל רבותינו נולדו בעולם אחרי גילוי התורה, רבי יהודה, רבי מאיר. אז לכן הם היו קודם כל תחילה, והם היו קודם כל רבי, ואחרי זה השם של הצדיק. אבל משה רבנו היה איתנו עוד לפני מתן תורה. ולכן יש קודם כל את משה, ולאחר מכן את רבנו. הדבר האחרון, איך מסיימים על משה רבנו? משה רבנו אומר, בין 120 ושנה אנוכי היום. הקדוש ברוך הוא כידוע ממלא שנותיהם של צדיקים מיום ליום, שנאמר, את מספר ימיך המלא, וביום שהם נולדים, ככה ביום, באותו יום הם נפטרים. משה רבנו נולד בזין באדר, ונפטר בזין באדר. משה זה ראשי תיבות, מולתו שבעה היא. זאת אומרת שכל התולדות של החיים שלו בשבע. מה זאת אומרת? הוא נולד בשביעי באדר. הוא נפטר בשביעי באדר, נפטר ביום שבת, שזה היום השביעי, הוא נפטר, והקדוש ברוך הוא מעיד עליו, משה עבדי מת, תשימו לב, משה עבדי מת, תחברו את האות השנייה במילים האלה של משה עבדי מת, יצא לכם שבת, נפטר ביום שבת. דבר אחרון בשביל משה, משה יושיע, זה בגימטריה 741, זה גימטריה לקרוא דרור, אתה היום קורא דרור, זה 741, אתה יוצא לדרור, ודבר נוסף שמתאים לו, 741 בגימטריה זה גם ורבים השיב מעוון, שאתה ככה מחזק את כולם, אתה אומר להם יאללה תפילה רבותיי, כמה דקות לדבר תורה, אז ברוך השם המהות נמצא בשם של הבן אדם, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יצליח דרכך, זכה לעשות.